הרבה פעמים באמצע היום אנחנו באים לשבת פה. ביום, בלילה אין פה מה לעשות, אנחנו כל הזמן פה. זוכים פה אפילו גם, זה בסוד נגיד לכם. כן, רק כשיש מפקד שמרשה, אנחנו זוכים פה. באמצע הלילה מקפצים פה צפרדים, אתה שומע פה קרקורים. אשכרה כמו אגם. אבל ככה כשפלסטינים פה אנחנו משחקים אותה. יאללה, בדוק. واقف مع كل كل ما حتى واقف انت كمان كل واحد شنطه هلا ماما هلا كולם لا لا ايش مصين تتكين فوق هلا كולם لغيت الصيده هلا هلا كולם اخوته تعمد فوق וואלה, אתה מביא לכל אחד את התיק, כן? אין כזה דבר? אמר, כל אחד תביא את התיק שלו. לא אני, הוא אמר. כל אחד יפתח שנטו. הוא אמר. אני על הכיס. אלי. זה לא יפתח. כל אחד יפתח. על הארץ, על הארץ. כל אישי על הארץ. Nobody knows about us here. Nobody. Take it. תוציא את כולם החוצה. כולם החוצה. עומדים פה. בסדר? כולם החוצה, אבל בלי הרבה רעש. כולם בלי תיקים של שורת תיקים בחוצה. اسمعوا طلعوا بتنزلوا بتصفوا هون بكل بدون سياح يعني
איזה תיקים שכתוב לך? בוא תפתח לי למטה את המיטה. וכאן מה? עכשיו, ואתה נוסע. יש שם עולים, אתה נוסע. יש לך אישור לעבור. אתה יכול לעבור. בסדר. תודה רבה. אתלע. תעכב אותם. אין להם אישור? אין אישור לאוטובוס. בינתיים לעכב אותם? כן! בסדר, שאף אחד לא ייכנס לרמקול. בינתיים אסור לכם, אין אישור. מה? בינתיים אסור, אין אישור כרגע. עכשיו? עכשיו, לא יכול. אין אישור. למה? סלח לי. יש איזה אשורים בכפר סאלם, במשרד, יש קצין. תשמע, יש איזה מספר, סליחה. לא, תשמע אתה. אנחנו לא מחליטים את הדעת עצמנו. אני אמרתי לך, מבחינתי אין לי בעיה, ראית, אמרתי לך, אתה יכול לעבור. עכשיו הודיעו לנו בקשר, כרגע אי אפשר לעבור. סליחה, איזה מורה, איזה נחק, זה מספר תעודת זה שלי, בכפר סאלם. אנחנו נוסעים כל יום עבור מן בו, כל יום. אוקיי, בסדר. חביב! מה קרה? מה? עצור. חבד את האוטו. שלום. שלום. איפה אתה? ג'נין. ג'נין? איפה היית? איפה היית? מאיפה אתה בא? קדיף. ג'יט מן יעבד. תגיד. מה עשית שם? אין אישור. הלאה. אז איך אתה רוצה לעבור? אני אסלי תלת ים. السيارة تبعي خربان صلحته وروحت اي فشار لعبه بكيتو انا من جنين وين اروح روح البيت مع البيت اروح البيت تبعي بس تسامع لا ادري من سبيب تمام ترى اي فشار لعبه ايش فشار لعبه من ايفو منين ان ان منين ما فيش ان اي فشار لعبه طب منين بدي افوت يعني انا بعرفش الطرق هنا ما انا قلت شاني هسه ايش انا زي اوتو لوش لي يعني انا هناك جديد خداش يعني ما بعرف الطرق اللي هون زي لا ادري ما اني قلت خايف شو لاو ايش لاو نو ما انت لو في وين اروح من جنين من وين تروح مش عارف ايش لاو ما انت متفكر ايش لاو ما انا ما خليت على زي ايش لاو ان ايش اوتر اليوم ايش لاو صدق بسادر بس فوتني بديش اطلع فوتني على جي على بيتي وبديش اطلع يعني بدي اروح على بيتي وبديش اطلع ايش انا ابو ابو ما انت مو فين وشو يا ابو ايش سا سا يلا يلا تعال يا لوتو سا ايش اصور تكشيف ايش يا موتر بسادر اوتر ان ما فيش لي كانس ان ما فيش لاما لاما ايش لاما نسيم بلغان انت اليوم ايش اليوم ايش لي كانس לא משנה, שדיד, לא שדיד, אי אפשר, היום לא נכנסתי. עכשיו אתה לוקח תעודת זהות, נכנס לאוטו, מסתובב. בסדר? כך. אי אפשר, יש עוצר. יעני, הנה, פי הנה, טריק, אמרוק מן הארוח בג'בל? למה יש לו אישורים? אין לי אישורים. אז אתה לא יכול לעבור, אתה לא יכול להיכנס בלי אישור. כן, אני מן בו ישור, אין. אז אי אפשר לעבור. הלכת מן ג'בל מן בו. אה? הלכת מן ג'בל מן בו. אין בעיה?
לא, גם שם, אי אפשר להיכנס, לא נכנסים. אין. מה, אתה רוצה לזה, מסביב? אה. מה פתאום? הוא שיש עמל, יעני, אני וואנה רוח הסעיית, יעני, אני מנג'ינית. תשאר במסעית בלילה, אני לא יודע, היום אי אפשר להיכנס. כל עוד אין לך אישור, אתה לא נכנס. לא משנה מאיפה. כל עוד אין לך אישור, אתה לא נכנס. בסדר, חליני אדאוור. מה? חליני אדאוור. כן, חליני אדאוור. שמה? כן. לא, פה. אני אלך שם כך זה. אני אכוון אותך, אני אכוון אותך, יאללה. בסדר. תסמן השאלו. יאללה, יום טוב. I go to my sister in Rojib. His husband has died before 2 or 3 days. His husband died? Yes. So? I go to visit him. Visit your... One father died. No. My sister. No. My sister, her husband died. Her husband died? Yeah. في الكام يوم انت جال for how many days هم اخكرني من كل الصفات اللي بتبلبل كان في الكام يوم انت جال اختك اي 2 o'clock only 2 o'clock 2 o'clock yes yes 2 o'clock yes maybe 2 o'clock 3 يعني بين 2 ساعات 2 hours or 3 اوكي 2 o'clock you come back yeah ان شاء الله لا ان شاء الله you come back yeah yeah I, okay. I come to my children in Bekurik I can't stay more for 2 o'clock or, okay. or 3 yes. thank you وين جا؟ وين جا؟ يعني شو؟ أوين رايح؟ لوين رايح؟ لا لا أدخل نابلس. لا لا أقول لك بكرة بدي أودي ولد على الدكتور بكرة. يا زلمة هناك أنا أوديه بكرة على الدكتور. ولد على الدكتور؟ بكرة مش اليوم. هذا مريض أو هذا؟ وأنا مريض. وأنا مريض يعني. وأنت مريض وأنت مريض وهو كله مريض. كله مريض. والله. تتكلم بعدين؟ والله. كلهم مريض بيتهم كلهم مريض شو سووا مو بروح شو بقول ولد انت مريض تعال استكل بابو تركي غير بس هذا لا تصل لي بوز ولد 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 اسمه اسمه سلم اسمه سلم ولد عليه. ولد سلم عليه شو اسمه؟ سلم شلون؟ شلون؟ كله شلون؟ ولد ولد رد اسمه انت مريض؟ شو اسمه؟ اسمه احمد احمد احمد
رد يا أحمد. ولو هذا لدبر؟ speak English؟ كسات لو أربي. ساهم to talk to me. كم عمرك؟ أربعة سنة. أربعة؟ ولد أنت مالين؟ إيش شخختي خمرين كويب؟ طالبان؟ تعبان. تعبان. ولد؟ هو مريض بارد. شو تعبان؟ شو أنت مريض؟ استكيل. شو تعبان؟ ليش تعبان؟ ما بعرف شيء كتن زي. شو هذا؟ هذا للولد. البكرة. بكرة. ما ساعة روح البيت فوزك؟ اليوم؟ بكرة؟ بكرة. عارف ايش الساعة 2 الساعة 3 لا يدي الساعة 7 8 8 بأغر؟ لا ببوكر كيف تبقى ما خلق التاشة ان شاء الله يلا تدعى لك بكشا بس عمولي افهمي افتح دائم الابلانس؟ كيف؟ בתוך 100 אנשים שיושבים בתוך האמבולנס, הם גם משלמים שלנו. מי שלא, אתם משלמים כסף לנהג אמבולנס, שעביר אותו. איך אני אמור לבדוק אם הוא חולה או לא? אם אומרים לך, זה הפצוע, זה החולה, תפתוח מה השמות שקשורים אליו, ומה אתה יודע? כולם חולים, אתה אומר. אוקיי, צאו החוצה אחד. כולם, צאו החוצה. תפתח הבא. אוקיי, בתעודה שלך. ולא ויה. סליח. אוקיי, אפשר. תודה שקטור. אתה... ג'אפה. איבן התחל לי. אתה. ג'אפה מחמוד? יס. My father is scared of patients. He's going to have scared of people. Where are you going? To Nablus. Nablus? To Shkem? Yes. Laman Shkem. Why? For me. You and they. Oh. Right? My father is a cardiac patient and he's going to have cardiac catheterization today. Okay. In Nablus. Okay. This is a leukemia patient on chemotherapy. Why Nablus? It is done only in Nablus. It's only in Al Watani Hospital in Nablus. There is no chemotherapy in Jenin. Okay. Yeah. That woman is going to have surgery in her leg and she is going to have a special test done only in Nablus. Only in Nablus? Yes. Many hospitals in Nablus. Thank you. Well, I can do it nicely. Yeah, so what I got him on it. Hello.
هذا هو. أين دخلت؟ مرحبا. وين كيف الحال؟ أنا عود شنا يمين ما خطناش لي. إيش كانوا دبرين لك أخوتهم عرابة كفار عرابة لإيشاش اللي شامه ونفدوك تتف زين شنو؟ أنا سمت عداد زود شلي كمو عفارت متمول سمت عداد زود شلي بو بغزير شامه يسدير المتصار شامه لدى شير سيقر؟ ما؟ لدى شير سيقر؟ بس بانا زي لو يدى شاب اتمول اتمول شي كل الزمن إيش تروح أبو أمرت لهم هو أمرو لي شي إيش سيقر أبو أمرت لهم إيش خباوتو؟ أوكي لا لا تفهم زي بقلي زي بقلي لا هاي دام شلا إيشا ماذا كريم لا حنة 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 من دام ماذا شلا يدايم رش من دام ماذا كتبين بول رجلاين من دام ماذا بجوزة أنا نصي أخشاب لشان راك بشبل زي مخارة أخوتنا شلي إيفو هي بجنين هي معربة مخ أزلام تلو مفيه تشتيه قبل شام صح مخار أولخيم لشام اللي فيوتا عايزين خاف لشامة بقلال لنا الدفارة زي كاخا هي ببيت شلا مش بخاش لها لما أنت مفخد؟ أنت غويت بابوي كاخا أنا ما إخا هم أمريم لها بعفريت تلاخوت؟ بلاحت بقلال لها أخطونا بو تفتخي مأخوه أنت بطوخ إذا مأخطونا أو ماشو أخير؟ زي هرب תהיה רגוע, תהיה רגוע. עוד כמה זמן אתה חוזר לפה? לערבה, אתה יודע, אחרי הדודה. כמה זמן אתה חוזר לפה? חצי שעה. אבל אולי לא נהיה פה. מה תעשה? אנחנו לא נהיה פה כל היום. תסדר לי המצב. אה? תסדרו המצב אתם, מה אני עושה? תקשיב אנא, אני מבקש טוב מאתכם, יעני. אין מה לעשות. עד שעה ארבע, אתה יכול? כיף יעני בשעה ארבע, אתה יכול לעזור לפה? אתה נשאר שם לא, בשעה ארבע? לפה חצי שעה, כמה שעה עכשיו? עכשיו 12 ברבע בשעה אחת בדיוק אני חוזר מבוא עד ארבע אתה יכול לחזור מן הון? כן עבור? כן תודה לכם מה, לא נתן לו לעבור? מתחתן. מתחתן. אפלה, בלגן. חינה. כל המשתמע מכך. תרים חולצה. תרים חולצה. גם למטה, גם למטה, גם למטה. שלום. אני נכנסתי מבוא לפני שעה, אמרת לי שאני, אמרתי לך אני חוזר מבוא, אמרת לי כן. קודם היה אפשר, עכשיו אפשר, זה מה שאני... טוב, אז איפה אני אליך? עכשיו תגיד, אני מירושלים. לא, איפה אתה גר? איפה אתה גר? בירושלים. אתה יכול להגיע לירושלים ומשם אגר. כן. דרך קירת גר, אתה יכול להגיע לירושלים. אתה נותן לי יד לצאת במחסום את הרחוביה? לא מצאו אותי. בסדר, גם פה לא. אז איך אני באתי לפה? אמרתי לך, אני גם מחליט את זה. שאלתי אותו לפי שאני אגנס, אמר לי בסדר, אתה תיכנס, שאלתי אותו, אמרתי לו, אני מוצא מבוא, אמר לי כן. לא יצאתי ככה סתם, לא נכנסתי ככה סתם. מה? החייל, אמר לי, אמרתי לו, מתי הייתי פה? מה?
טוב, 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 שקט, היום שקט, נכנס שקט, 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 תקשיב, תקשיב לי. קודם היה אפשר להיכנס, עכשיו אי אפשר, זה לא שיש יותר להגיד לך. לא יודע, לך. איך לא יודע, אני נכנס לפה. אני לא צריך לפתוח את הפתרונות האלה, נכון? בסדר, אבל איזה פתרונות? אני פותר פתרונות אני? אני סך הכל חייל שעומד במחסה. בסדר, אבל אני שאלתי אותך לפי שאני אכנס, איפה ללכת עכשיו? מה, אני אשם בכביש? לא יודע, לא יודע. איך לא יודע? לא יודע מה להגיד לך. אני לא צריך לפתור הכל. טוב, אתה יכול להסביר לאיפה אני אלך עכשיו? לא. טוב, אני אשאר על המחסום, יעני. שאר קצת רחוק משם. מניח שגם משם יפנו אותך, אבל לא יודע מה יהיה. בסדר, אבל זה לא בסדר מה שאתם עושים. מצטער. שאלתי אותך או לא, תגיד לי. שאלת אותי. אז מה אמרת לי? באותו רגע היה אפשר. טוב, עכשיו איפה אני אלך? עכשיו תגיד לי. מכאן אתה לא יכול לעבור. משם יש סיכוי שאתה תעבור. אוקיי? אתה ישראלי? כן. אוקיי? משטרה? אני עמוס עכשיו. אני לא נכנסתי משם. לא מוצאים מישהו לא נכנס מהמאות. תגיד להם, תגיד להם שמפה אתה לא יכול להיכנס. אתה תקוע בין פה לפה והם צריכים לסדר. אני לא אחראי על זה. טוב, אני רוצה לדבר עם הקצין. אתה לא יכול לדבר עם הקצין, קדימה. למה לא יכול? כי אני אמרתי שאי אפשר. אני עכשיו דיברתי איתו, זה מה שהוא אמר לי, אין יותר מה להגיד לך, קדימה. טוב, איפה? אני רוצה לדבר אותו. אמרת לו שאתה אמרת לי שאני מוצא אותך? כן, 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 כן. טוב. עכשיו לך. איפה ללך? אמרתי לך, לתרקומיה. קדימה. זה הקצין? קדימה, לך. זה הקצין? כן, זה הקצין. טוב, רוצה לדבר אותו. לך לשם, אני אדבר אותו. מה? לך, נו. טוב, אני רוצה לדבר עם הקצין. יאללה, קדימה, הזמנת אותי, קדימה, לך. מה, אתה רוצה להרים יד? לא, אני לא מרים לך שום יד. טוב, רוצה לדבר עם הקצין, זה מה שמגיע לי. איפה ללכת? תשמע, איפה ללכת? שים את עצמך במקום שלי, איפה ללכת? מה? צריך להגיע לירושלים? כן. לך סלם אגב. תן לי מיר שיוציא אותי משם. הם יוציאו אותך עם משטרה, אתה עברת על החוק? אני עברתי מבוא. עברת על החוק. טוב, מה שאלת את החייל? לפי שאני אכנס, לא הייתי רוצה להיכנס. אם הוא לא מוציא אותי, לא הייתי רוצה להיכנס. הם יוציאו אותך. שאלתי אותה, אתה מוציא אותי מבוא? אמר לי כן. אמר לי, אני מוציא אותך, הנה הוא. זה לפני שעה, עכשיו... זה לפני שעה, אז מה, אני... תקשיב לי! כן, אני מחשיב לי. לך למגב! לך למגב! שקט, לך למג"ב, הם אחראים עליך, משטרת ישראל, אוקיי, לא אני. לא מוצאים אותי, אני יודע גם, מה אני אומר לך. אני גם לא מוצא אותך. אני שאלתי אותך. זהו, מפה אתה לא יוצא, נקודה. מפה אתה לא יוצא. אני שאלתי אותך. מפה... מה, אתם עושים צחוק על אנשים? מפה אתה לא יוצא גם. שים את עצמך במקום שלי. שם את עצמך, אמרתי לך גם מה לעשות. מה, עשית פה? באתי מפה, יש לי סחורה בתרקובייה. בכפר תרקומיה. אמר לי, לאן אמרת לתרקומיה, יש לו סחורה. אמר לי, בסדר, אמרתי לו, אתה מוציא אותי לפי שאני אכנס. אם היה אומר לי, לא הייתי חזר. זה השלטות שלנו. באותו רגע היה מותר לנו להעביר אותו. הערבי ישראלי היה מותר להעביר אותו. עכשיו אי אפשר להביא אותו. תוציא אותי טוב בקטע הזה, לא רע. אני הולך לצאת רע מדי. אה? איך אני יכול לצאת טוב? נושא. שלך, איי, איי. תפיל את זה עלינו מלמעלה, לא עליי. Thank you.
זה פוטוגרף, זה לא אורגינל. יעני אסלי? צריכה ללכת לחאן יונס עכשיו. חזרה לחאן יונס. הרדה לחאן יונס? איווה. לא. אמרתי לך, זה פוטוגרף, זה ממנוע. טוב, בדי עמל גיר, הם דעו. תסמי, תסמי. דעו לגוושי. داع اللي زي هذا زي مشان اورجينال داع ايوه داع غير احمد الخير خيت اولاد شلخ ودخيل غني يونس خذ الجرابين يا ما ورجع يلا خذ الجرابين له الحبل ورجع هات له هذا تعرف بدك شيء تاخذ الجرابين معك ولا الجرابين احنا الرجال الجرابين خذ الجرابين له الحيطه حبيب مسراد عشان القواشين القواشين من سهل روح حبيب دخل ميراوح وانا روح دم يراوح وانا روح هدول بدهم يراوحوا بدهم يراوحوا وانا روح المواس روح لمعملك قواشين جدا روح يا ممدوح خد اخوانا بدي اروح انا يا مباجيك داعلي روح عشان بدي اروح لابوك انا بكره بعمل لك قشان جديد روح اجري ساعتك روح كل الحين برجال يا منعوم ابوك خذ القشان بكره بدي اعمل غير خذ خذ يا موضوع ها؟ يا ما بتعرف؟ كيف؟ ايه رايك؟ انت אלה עד כך. מה זה? מוסר. מה זה? קח, קח, זה טעים. תודה. תשמור את לי בצד, אני צריך לטעול ידיים. יכולים? ארי. האוטובוס חזר. היי. מי שם לי דיבר בגזדה? נו, מה אתם? תפתח לך ממייה, בבקשה. No, I'm a pastor. Kulam batad. Tal. I don't know what's going on. This is going to be a good thing. مديان مديان
Yes. What do you want to do in Jenin? I want to accompany the school bus, and I want to know how the school bus is passing today. And I'm interested to know how this checkpoint is treating the children. Yes. That's why I go to Jenin now. Because they have difficulties. Yes. And I'm sorry for the children when they have difficulties. Yes. And you don't sorry and I know you will. For me because I need to be here. Hmm? Because all the mass in Jenin. Because of? All the mess in Jenin. Oh, I've been in Jenin and there are many bad things in Jenin. Yes, you're right. I've seen it. Sam, tell it to them. But you can, they can go to Jenin. I cannot go to Jenin? I cannot go. But why can I not go to Jenin, sir? Because it's a hotel. Non English. The town is closed. Since when? Huh? Since when? Today? Today you can. Maybe tomorrow you can. Yes? We don't know. Yes. Maybe. Yes. We don't know. Okay. It's curfew today. But today you can. It is curfew today? It is closed today. Yes? Yes. Tomorrow, maybe. I told you first that you can go. I do not know there is curfew. So now you know. Yes. But the children, they will pass. The children will pass. Yes. But you. Can. No. I don't care. If the children pass, then I go back. Okay. If you allow the children to pass, they will pass. I want to see that they pass and I go back. Ah, okay. You can trust me. Hmm? You can trust me. I want to see. You can trust me. I want to see. Okay. Okay, therefore, the chatchatul hazeh. Kach. הם עוברים, אתה לא עובר. רק תגיד להם שלום. You go and I go back. Till tomorrow. אוקיי. מה סלמי? יאללה, תעבור. Come, I want to picture with you. If you take away your gun, and you take off your helmet, it's okay. But not with a gun, no. You take away your gun and you take away your helmet, then it's okay, but not with a gun. Sorry. Okay. Here. Look. I'm taking down. And away with the helmet. Here. What the fuck? Okay. And away with the helmet. There? Yes. Kazak, yes. Set the airboard, it's near. I'm coming. No, but I don't want to have it. No. Not with him, no. Just a picture with you. No. Picture. I want to picture with you. It's picture us. Yes, here. Okay. That is okay, yes. Ah, no. Have a look with the dead. Look, this way you're my friend, and this way we can talk together. Okay. But with a gun, no. Okay, but with a gun there is no understanding amongst the people. You understand me? Yes. Uh-huh. But this is my work, you know? It's a dirty work, yes. Huh? It's a dirty work. Tell him what you think. No. Not yet. No. Okay. But the head on the... How do you say it? It's... Ready? It's okay. Smile. Okay, thank you. Okay. Now you can go. I hope you can go back to your country very soon and you cannot stop this business here. I hope. I very miss my mommy. Okay, go back to your mommy. That's fine. Shalom. הדף הזה זה ילון של ארגון נשים מען זכויות אדם, זה ארגון שמאלני,
אלה שרוצים להפסיק אלימות, שאומרים יעני, אנחנו כבשים את פלסטינים, לא עושים טוב, צריך להפסיק את כל הפעולות הצבאיות. וזה רשימת חיילים שמסרבים לשרת. שמסרבים לשרת, אחרי זה שהם קיבלו המידע הזאת, מה אנחנו עושים, זה נדפק להם השכל. הם סירבו לשרת, הנה פה כולם. יש פה גולני, צנחנים, גבעתי, הכל. אבל מה שטוב, אין מגמניקים. מגמניקים זה פטריוטים הכי גדולים בארץ. יש תעודת זהות? שם, אביה. אנחנו מג"בניקים מתגברים באנשים שרוצים להפריע למדינה, ומי שינסה להתקרב להפריע על החוק שוברים אותו. מה זה שוברים אותו? מבחינת נותנים לו לסבול מתחת לשמש, מתחת לגשם. העיקר שילמד לא להתעסק עם מג"ב. וזהו, זה מה שאני רציתי להגיד. נדע את כל העולם. שמגב ואת לחם זה... המגב. רק מגב. תגריז זה! סובב, סובב עוד השנייה. תגיד לה שאתה סובב רגע. תגריז זה! היי, וואקי, יוקי. סתם נשווי. אני לא נתן. נראה. בואי נקרא אני. נראה מה? מה יקורי? פרג'יניה. שוב, שוב תלמי. שוב תלמי. ביזנס. יש? ביזנס. ביזנס? אה... וואלי, תשתר לי בסטרנסי. מה? ליק, ליק, לחשי, כיפה לך בווג'ן. תניין איתי רוצה? לא, לא. ווץ? עוד יש עומרי? סבתא. תעלה מבז'אם או בית לחם? תשתיר לאישי בו? או לאישי? לא. היום בדו סברות, יא, אני מה אני... אישי? תסתהי, תתרג'ה על כמובן. יש לציין שהבנות של בית לחם זה הבנות הכי יפות בארץ. הכי יפות בארץ. חוץ מהישראליות כמובן. אני קטנה. מה? האדמה הזאת ככה? האדמה... מה הזאת? מה יודע, אני מצאתי להגיע הווי, אני מצאתי להגיע הווי. נו, ואין ג'ה? נורא עניו, לסאבוה מריד דטרונדו. שו? אבוה, דטרונדו אבוה. נו. מה שאני אמרתי ידעי,
هو برضه بدنا ناخذ الولد نرجع له ايده عن مستشفى يتذكري شو ها بدنا ناخذه هاي بدها تطلع ابوها على المستشفى برضه في المعقول جاء المستشفى هذا بدي اغير له ايده هي تكرير فيه بدي اغير له ايده هاي بدها تروح عند ابوها انا جوزها بدي اوصلها بدها تروح لحالها بعرفش هاي بدها تروح لحالها تطلع بدها تروح لحالها وتيجي لحالها بتعرفش الطريق هاي لا مضررين لهالمشوار يعني التقييم لانه ما مضررين يعني كان ما رحناش بهالوقت تقيلوا شو قولوا يا اخي المستشفى قولوا لكم يا ولد يلا تقول ابو خالد تفضل قول لكم يا ولد نعم شو قلت لهم يعني لا مضررين لهالمشوار قولوا ارجعوا طولوا يعني ما رويت لا مضررين نروح بهالوقت تبع الشتاء والنهار والله هي ابوي مش قادر بهالدار اذا بدي بيجي السنه ما رحت سنتين ما رحتش يعني اشوفه يعني الواحد هالمشوار راح ورجع اذا بدي يعني ما شفتش ابوي انت ضوخ البنكة اوكي المستشفى اوكي هو لا المستشفى في الماء اوصلهم اوصلهم بس اوصلهم وارجع بروح عند دار السيده بروح ارجع اوصلهم هناك اوصلها وارجع بعرفش تروح لحالها بتروح لحالها راح ولدها لحالها ما جيتي في المطار وابني يعني صغير هذا 12 سنه يعني مشيت اللي بفهمش اللي يروح ولا يجي ابني هذا بفهمش لا يعني يروح ويجي بعرفش انا من بدجر يعني مش نابلس بالمره هاي بتروح كل سنه سنتين تطلع مره هاي بتروحش تروح لحالها وتيجي لحالها مضررين لانه مضررين لهالمشوار ما خبطت ولا اجينا يعني انا بالناس اللي غلبتهم هالمشوار بنروح ونضل رجعين وما رجعناش اليوم الصبح ان شاء الله لا ولا مش مش ما طولش يعني بغرب ونرد نرجع انت لا دخل طب خلي الهويه عندك اوصلهم للمخصوم الثاني بس في الماء اوصلهم لا خلي الهويه عندك وبرجع ووصلت غاد برجع كيف يعني نروح لحالنا يعني اسمح لنا اذا بدناش نغلبك هالمشوار هم يمكم متغلبين وجايين هو جاء المستشفى انت روحوا انا خلي الهويه عندك اوصل وارجع لا اوصلهم بس لين المخصوم تحت لا بيرجعوا لا بس خلص ذبح حالك روحي روح دي بس عليهم فضيل في سيارات بيطلعوا من السيارات من هال دبر حالك ارجع لورا
مشي ولكخ له هويه لفوق خلاص يلا جامعه اهو اخ انا سالخ لي لخط البيت اخ زي ما مخصم ما اخ مخصم انا باكي بقى ليه اخ شلي سير سالخ لي لخط البيت ما بتعرف تسالخ مع كم وتي ده شام انا لو قلت لك يا ابو انت عشان يا كم تخط البيت في البيت يا عمي لما البيت تعود زوت بسدر ان انت تعود زوت كل يوم اخ موسم دي كذا ما ليش انا هنا بكشه با الو الفيخ هذا تو אתה מכיר אותי, נכון? אני לא מכיר אותך. אתה מכיר אותי טוב. אני לא מכיר אותך. אני לא מכיר אותך. דן בא, אומר לך משהו, אז זה לא תוסק. אני לא מזהיר לו עכשיו. תשמע, ויש פוריק, אנחנו בדיוק יודעים איפה זה. איפה? מאיפה זה? תגיד, משכם נכנסתי. איך נכנסים לכם? כמו בית דג'אן. הנה, מפה, אני אגיד לך את הציר. תקשיב רגע, תקשיב רגע, אני אגיד לך את הציר. תציר מפה עד שם, נכון? זה עוורתה. זה עוורתה, לא עוורתה, תקשיב. הלו, הלו, כן, כן. בית פוריק, בית דג'אן, רוג'יל, כל הכפרים האלה. אני מסתובב מאודלה, אין לי דרך מפה, סגור. סגור בכל. אתה יודע מה, אתה עושה חצי בראש? אני לא הולך איתך בראש. למה ללכת לך? הנה, בבקשה, קטעו. תבדוק. אתה לא תעבור. אתה אומר לא לעבור? כן. בסדר, לא לעבור. איך לעוף מפה? תעוף מפה, תגיד את התעודה. אין לי תעודה. אין לך תעודה? אין לי תעודה. בוא. עזוב את זה. אני לא עוזר. זה כלים שלי. תעזוב את זה פה. תשאיר את זה פה. תקשיב רגע, אני כל יום אני עובר מפה ואני צריך... אני לא צועק עליך. אני לא צועק עליך. אתה באת אליי בכוונה. לא, אתה באת אליי בכוונה. כל העומדים פתאום. כולם עומדים פתאום. אני לא צריך לתת... למה? ביקשתי ממך משהו. אני לא... אני לא בכוונה, אני לא צריך לתת לך את התעודה. אני לא צועק. אל תצעק עליי! הנה אתה צועק, אני לא צועק. אני קול שלי ככה. אין לי תעודה. אין לי תעודה. בבקשה. תעשה משהו בא לך. אתמול היה קצין נורא. עולה פה! באתי לפה. אני אשב פה, בסדר. I am soldier in my bed coming when I am sleeping in my home. Believe me, I am not liar. I am soldier exactly 20 soldier. 15/3/2002. I've been a duty. Oh yeah. I like the soldier exactly my eyes. Believe, you must believe. Safin, Manuel Khorod, Safin. יאללה, בוא, אוי, קודם כל בוא. אי! בוא נשאר. ספר! בליז! We want to go to my wife and be back early in the morning. Be back to my business. I am in duty exactly to you. תבוא למחסום. תבוא למחסום. לא, לא פה. If you want to shoot me, never mind. ספר, יאללה! I'll be back. I am a duty, my dear. Believe me. I like any soldier exactly to my eyes. Understand? How your eyes. I like any soldier exactly to my eyes. Through my God, I am not lying. I'll be back early in the morning. Safin, Safin, Safin. Be back in the morning. Be back. Food for my wife, Christmas tomorrow. In one case, do meat for my family. Open my bucket. Give me your hand. Open my bucket. What? Give me your hand. Oh, what are you doing? Oh, what are you doing? Safin!
لكي لا دكتور بينو بشخيم حوار هان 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 حوار مكتوب في هوية ساكن في كليل روحي لكليل مكتوب ساكن في كليل روحي كليل روحي إلى كليل ساكن في كليل مكتوب ساكن في كليل روحي إلى كليل تستقل ما عصيم لنا ما يلدين ما عصيم استقلوا بمري ما حقو تسيم تيرورستين نحن تيرورستين من نحن يلدين مكتنين تيرورستين ها مش يقول سيل عصو تيرور لو بلا محصوم نخون ولا نخون مش يقول سيل عصو تبقعين لو بلا محصوم בתוכנית אריה פרסיות שירים ומחזות זמר ולעיתים של הזמר, תיאור מוסיקלי ועיבודים, מוסיקה ראשון. מה זה אלה זה? זה ילד לאישה הזאת, מסכינה. אני עובר את כל מה שישנה. חברי על האישה הזאת. ואתה? לא, אני בית אתם, זה לא בן שלי. יפה. היא הולכת, אתה לא הולך. אני בית אתם. אני יודע שאתה מבית אתם. למה אתה בא עם הילד שלך? חושב זה הבן שלך? אלה של שיהיה מסכינה. מה זה? אלה מטריה. היא ביקשה ממני. תגור. תגור, הם הולכים, אתה חוזר. אבל איפה אני הולך אני? תקשיב. ביקשה ממני, כן. תקשיב, אני מבקש לך יפה. כן. יפה? תחזור ותלך. הוא הולך, אתה חוזר. אבל אני באתי עכשיו מחווארה, אבל נתנו לי להיכנס מתי נתנו לך להיכנס בחווארה? היום, היום. היום? היום. כשאתה יודע. חכה שם. מתחת לטיוט יש... מה זה? חכה שם, תקשיב, הם יחזרו.
تعال تعال يمكن كذا تعال تعال شاتر تعال فكر سقوف المبلس איפה אתה גר? אין את הספינה. מאיפה באת? בינואל. אני הייתי שכם עם דוקטור בן חפותי, כאן סגור שכם. יום רחת עם דוקטור שאני מתחיל. מתי הלכת לדוקטור? מתי? ברך, בואו. מתי, מתי? וואי, בבוקר? תסבך? לא, בבוקר, ברך. בואי. אתה יכול ללכת? אתם תחזרו. יש תרופות, לחייל, יש תרופות, אני חולה, אני מוכר את אף אחד. איפה היית? אני? איפה היית? הייתי בעבודה, סקרו. אתמול הייתי חולה. הלכתי לחולה בכפר שאני עובד שם, בלילה. אמרו לי, תלך הביתה. היית מחסום חווארה, אמרו לי, תצא הביתה. בחווארה? כן. נו, למה לא יצאת בחווארה? יצאתי ממחסום חווארה לביתה, כן. אני גר בבית פוריק, אני לא מכיר את אף אחד בשם. לא יכול לעמוד... תסתכל, זה התעודה שלי. אתה לא יודע שסגור? אני לא יודע שסגור. הייתי עובד, אני שבוע, לא יודע, עברתי ממחסום היה בטוח. דרך לבית פוריק, אל תחזור. אתה? קריה. מה זה? קריה בשכם. נו? גמרנו עבודה, אז נוסעים הביתה. מתי נכנסת לשכם? יום שבת. יום שבת? יום שבת בבוקר. נו? איך נכנסת? לא, המחסור. מפה? גם עובדים בעירייה. לא נכנסת מפה. אה? לא נכנסת. כן, נכנסתי מפה. לא נכנסת. בשעה 10, וואלה. לא נכנסת מפה. אחת רבי מפה. תביא לי טובה. כל הזמן נכנסים מפה, נצא מפה. גם לא עובדי אל משכם. שם פרטי מחמוד, שם משפחה ערבי. עד כאן. מספר 9-1-1-7-2-8-6-8-1.
هلا فيك. هلا ما بدي تصحيح بدي اروح. هلا ما تشاي. شو يعني ضل؟ لو في لغة. والستودنت خلينا تصليح. שומעים אותי גם? מה? מה יש לכם? אה, יופי. מה רוצים לצלם פה? חיות, חיות, דיסקאברי. כל רמאללה זה ג'ונגל, יש שם קופים, כלבים. גורילות. הבעיה שהחיות עכשיו סגורות שם, הם לא יצאו. מה? לא, אנחנו בני אדם, הם חיות. להם אין צלם אנוש, לנו יש. זה ההבדל ב... בונה, בונה! מה? מצלם, אכפת לי, אני חושב, אני מי שנראה לך. זה גם הרמטכ"ל לי בעצם. איוה, חזירו עם החיילים. תן גלו, תן לו בעיניים. אלא עד חזקה לו. איוה, חזק. איוה, עד גלו. ارجعوا بعد ساعة ونص أو ساعتين. اسمعوا، لا لا اسمعوا، إذا لك تطلعوا من هون بيمسكوكم غاد. ارجعوا بعد ساعة ونص أو ساعتين. اسمع، أنا بدي أمرك. شوف اتفرج على المنظر.
כל החבר'ה, כל הג'מה, محسن بيت فريد يونايتد نيشنز ما فينا استنى ساعة بجوز يعني كمان ساعة تاني مرونا ثلاث ساعات أو بكرة الصبح أنا أبو زهير وكمان شباب مع السلامة كان ألف لامد ميم عين تاف تصادق ميم خامد مسبار 90 50 40192 ערב טוב. ערב מצוין. איפה קצין? אני פה המחליט. אתה המחליט. כן. אנחנו עם מסעיות. כן. יותר מחמש שעות עומדים. כן. לקחת את התעודות. מה יש לו לעשות פה? או תכניס אותנו או תחזיר אותנו. אין לנו שום בעיה אנחנו. טוב. כן. כרגע בודקים. מחכים. כן. כמה שיותר מהר נשחרר אתכם, בסדר? זה לא תלוי. בינתיים כולם לשבת. בבקשה. בסדר, מתי? מתי? תגבר לנו סיגריות, תגבר לנו אוכל, אין לנו שום מה לחכות. אני לא רוצה שתישארו פה. אני מחכה שיתקשרו אליי, יגידו לי, אתה יכול לשלוח את כולם, ואז אני שולח את כולם. איך שמתקשרים אליי, אני משחרר אותם. התייבשנו מהקור גם. מה זה? התייבשנו מהקור. מה יש לנו לעשות פה? על מה אנחנו עומדים פה? אני מבין אותך, אני רוצה לשחרר אותך עוד מעט. שחרר אותך. אתה אומר לי מהשעה אחד, אומר לי עוד מעט. מהשעה אחד, עוד מעט. מהשעה אחד. תחזירו שלוש דקות. אומר לי עוד מעט. רק שלוש. נועם, איתה יחזיר שלוש. כבר עשר שעות אני פה. שיחכו, שיחכו.
عد متاي عد متاي على بعد بوكر بعد بوكر نلاقي في نخزون خلاص عد متاي أومير كل زمان عد متاي أنا خشيت شريكة بغرفة شاف كلام أجيب نساء اللي كان غاضب شاف أنا فكرت شاف بتاخد جيب كين كين ولو كان يتأذى أتا لو هاي تبغى تجيب لا أجيب نساء أنا خلاص لك أنا خان كين كين أجيب نساء إن ما لا ما عليك.